ולך אני אומר, الظلم يا نتنياهو لا يدوم, هكذا علمنا التاريخ. המשטר אחרי... אתה רואה, ראש הממשלה, שהעולם מסביבנו משתנה. המשטר של אסד נפל. אומרים שלא אהבת את זה, אבל מיד כבשת עוד אדמה. משפט לסיום, אדוני. מה שישראל יודעת לעשות הכי טוב, לכבוש, עוד כוח ועוד כוח. ראית איך חזרו האנשים לבתיהם, איך בתי הכלא התרוקנו, משהו אנושי, משמח. למה? בערבית אומרים, الظلم لا يدوم. ולך אני אומר, الظلم يا نتنياهو لا يدوم, هكذا علمنا التاريخ. המשטר אחרי لا يدوم הוא לא נשאר. אז תקשיב ותפנים את זה. אחרי נפילת המשטר, לך אני אומר את זה, של בשאר אסד בסוריה, ראש הממשלה, אתה נשארת הדיקטטור האחרון במזרח התיכון. גם אתה תיפול. תודה רבה, נא לסיים. חברת הכנסת אפרת רייטן מרום.